אז ערב טוב, היום אנחנו נדבר על טכניקה לזיהוי עבריינים באמצעות קרובי המשפחה שלהם. אנחנו נדבר קצת על DNA, כאשר ביל קלינטון מציג את הטיוטה הראשונה של המיפוי של הגנום האנושי, הוא אומר היום אנחנו נלמד על השפה שבה אלוהים יצר את החיים. מדען אנגלי בשם סר ג'פרי בשנות ה-80 מגלה שלמעשה קיימת תפיית אצבע של ה-DNA הוא מכנה זאת, כלומר למבנה של מולקולת ה-DNA של כל אדם ואדם, יש מבנה שהוא ייחודי, אופייני אך ורק לאותו אדם. אין שני לו בעולם, למעט בתאומים זהים. ואנחנו יכולים אם כך, לזהות אנשים באמצעות דגימת ה-DNA שהם מותירים או שאנחנו לוקחים מהם. אז אם אנחנו נדבר קצת על מה זה למעשה DNA ולמה הכוונה. אנחנו אומרים, תא, גוף האדם בנוי תאים, תאים תאים. בכל תא גרעיני יש לנו למעשה את מולקולת ה-DNA, אותם 46 כרומוזומים, למעט בתאי הזרע ותאי הביצית, אותם תאים מכילים 23 כרומוזומים כל אחד. כאשר הזרע מפרה את הביצית, חוברים השניים יחד ויוצרים לנו מולקולה אחת, אשר מורכבת מאותם 46 זוגות של כרומוזומים. הזיהוי הזה יאפיין כל תא ותא בגוף האדם, כך שכל סוג של רקמת DNA שאנחנו ניקח מהאדם, אנחנו נראה שתופיע בה בדיוק אותה תבנית של DNA. אצלנו בתחום של המשפט הפלילי, אנחנו יכולים להשתמש בטכניקה הזו כדי לזהות אנשים, לדעת האם מי שהותיר כאן את דגימת ה-DNA במקום, הוא אותו אדם שלמעשה אנחנו עכשיו בוחנים את ה שלו. אבל אנחנו רוצים לדבר על הקמת מאגרים, מאגרים של דנא, שבהם אנחנו נוכל להחזיק למעשה את אותו מידע גנטי על אנשים שונים. והשאלה האם יש לזה הצדקה? האם יש הצדקה שהמדינה תבוא ותחזיק מידע על הדי.אן.איי שלי? אנחנו באים ואומרים כאשר מדובר בעבריינות, בייחוד בעבריינות כבדה, כאשר מה שמאפיין את העבריינות זו החזרה לאורח חיים עברייני. מי שביצע עבירות, עבירות חמורות, יחזור ויבצע. ובדרך כלל הוא גם יבצע את אותו סוג של עבירות. כלומר, העבריינים הם לא מגוונים, לא אתמול אני רצחתי, מחר אולי אני אנוס אישה. אלא גם פה יש לנו ז'אנרים של תחומי התמחות. ומי שביצע עבירות חמורות, אמרנו, ישוב ויבצע שוב את אותן העבירות. כלומר, הוא מסכן אותנו. הוא מסכן אותנו כחברה, ומכאן שלנו כחברה, יש הצדקה לבוא ולומר, רגע, אנחנו צריכים להתגונן. ואחת הדרכים להתגונן זה בהקמת מאגרי מידע, לא רק של דנא, בכלל מאגרי מידע שונים על עבריינים. נבוא ונאמר, אבל אנחנו פוגעים, אנחנו פוגעים פה בזכויות יסוד של אנשים, אנחנו מחזיקים עליהם מידע, מידע אישי, פרטי, אנחנו באים ואומרים, רגע, אבל יש כאן איזשהו סוג של ויתור. אתה עבריין, כשאתה בוחר לבוא ולבצע עבירות פליליות שוב ושוב, אתה למעשה מסכן אותנו כחברה. אתה גם מוותר על ההגנה שלנו כחברה על הזכויות שלך. לא ויתור מלא, אבל לפחות הגמשה. לכן, בעוד שלגבינו האזרחים אין הצדקה לבוא ולהחזיק מאגרי מידע, כאשר המדובר בעבריינות ועבריינות רצידיביסטית, אז כבר יש הצדקה. ואנחנו יוצרים מאגרים, מאגרים שונים אגב, לא רק DNA, יש לנו מאגר של תמונות, יש לנו מאגר של טביעות אצבע. יש לנו מידעים שונים אודות אנשים, אבל יש הבדל בין DNA לבין כל מאגר מידע אחר, משום שמידע אחר הוא מידע מאוד נקודתי. אם יש לנו תמונה של אדם, הדבר היחיד שאנחנו יודעים בקשר אליו, שכך הוא נראה, אם אנחנו מחזיקים את תמונתו. אם אנחנו מחזיקים טביעת אצבע של אדם, מה אנחנו יודעים עליו? שהאדם הזה, זו טביעת האצבע שלו, אמנם רק שלו, ייחודית לא, אבל זה המידע היחיד שיש לנו עליו. לעומת זאת, כאשר אנחנו מחזיקים DNA של אדם, כאשר אנחנו מחזיקים את המידע הגנטי אודות אותו אדם, יש לנו אוקיינוס של מידע. היום אנחנו יודעים שכמעט כל דבר הוא חלק מאותה גנטיקה שלנו. והיום אנחנו יודעים שבמולקולת ה-DNA, שעדיין לא הספקנו לפרוט אותה לכל מרכיביה ולזהות את הכל, אבל אנחנו יודעים שאפשר לדעת עלינו הרבה מאוד. אלו מחלות או צפויות לנו, תכונות האופי שלנו, נטיות מיניות ועוד מידע כזה או אחר שחלקו כבר ידוע לנו היום, כמו לדוגמה גן השכרות וחלקו עדיין לא ידוע. אז ברגע שהמדינה מחזיקה ב של האדם, מעבר ליכולת לזהות אותו, היא מחזיקה בהרבה מאוד מידע אודות אותו אדם. אצלנו בתחום של המשפט הפלילי, הפסיקה קבעה שאנחנו בהחלט יכולים להשתמש ב-DNA כראייה מזהה. אומר בית המשפט, הרי מה זה ה-DNA? הסיבה שהאדם נראה כפי שהוא נראה, מראה הפנים שלו, חזות גופו, זה הכל השתקפות של ה-DNA שלו. מה שקובע את הגובה, את התכונות, את המראה, זה אותה מולקולה פנימית שלנו שמחזיקה בכל המידע הזה. אז אומר בית המשפט, אם אני יכול לזהות את השודד על סמך התמונה שלו, לבוא ולומר הנה זה הוא, אז אני לא יכול לבוא ולזהות את האנס על פי ה-DNA שלו, לבוא ולומר הנה הם זהים. אז כאשר מדובר בהחזקה של מידע גנטי על האדם עצמו, אנחנו אומרים, אתם יודעים מה? יש הצדקה, הוא מסכן אותנו, זו דרך להגיע אליו, לחשוף אותו. אבל בואו נחזור רגע למושג תורשה, לבוא ולומר גנטיקה משפחתית. אמרנו למעשה שיש לנו 23 כרומוזומים מהאב ו-23 מהאם. אותם הורים כמובן קיבלו את המטען הגנטי שלהם מהוריהם ומהורי הוריהם. כלומר, כשהמדינה מחזיקה ב-DNA של העבריין המורשע, היא לא מחזיקה רק ב-DNA שלו, אלא היא מחזיקה למעשה במטען הגנטי גם של קרובי המשפחה שלו. וככל שאנחנו נמצאים בתוך המעגל הקרוב יותר, אחים, אחים שמקבלים הרי את המטען הגנטי שלהם משני ההורים הביולוגיים, חולקים הרבה מאוד משותף בתוך המטען הגנטי שלהם. אותו הדבר, ככל שאנחנו כמובן מתרחקים, הדמיון הגנטי הולך ומתרחק, וככל שאנחנו מתקרבים... ילדים, האחים בינם לבין עצמם, עם הוריהם, עם סביהם, עם הדודים, חולקים הרבה מאוד מידע גנטי שהוא מידע משותף. אז אמרנו, הצדקה לעבריינים יש, אבל בואו נראה מה קורה באנגליה יום אחד. אדם זורק לבנה מגשר, הלבנה מנפצת שמשה של משאית, נהג המשאית נבעל, מקבל התקף לב ומת. תיק נשאר פתוח שנה, אין קצה רמז, על הלבנה נשארה דגימת דנ"א של מי שאחז בה, משום שדנ"א אנחנו מפזרים בכל מקום. הריצו את זה כנגד מאגרי המידע ואמרו, אתם יודעים מה? לא דומה, לא מתאים. ואנחנו אמרנו שכל תא ותא בגופנו, הוא זהה מבחינת המבנה הגנטי שלו. כלומר, אם זה לא מתאים, זה אומר שהעבריין לא נמצא במאגר. כעבור שנה בא מפקד המשטרה ואמר בואו ננסה משהו אחר, בואו נריץ שוב את דגימת ה-DNA, אבל הפעם בואו לא נחפש התאמה, כלומר אנחנו מבינים מראש שאין לנו במאגר את העבריין עצמו, הוא לא שם, אחרת הייתה התאמה, בואו נחפש אם יש קרוב משפחה שלו, בואו נחפש אם יש מישהו שהוא דומה לו מבחינה גנטית, מריצים ומגלים מישהו עם התאמה של למעלה מ-50%, אחוז. עבריין מורשע. הוא יושב בכלא, הולכים והורים, בואו נראה מי הם קרובי המשפחה של אותו אדם, ומגלים שיש לו אח, אח צעיר, בן עשרה. מגיעים אל האח ובדרכי חקירה כאלה או אחרות, משכנעים אותו לתת דגימת דנ"א, היום אגב לא צריך, אנחנו היום כבר יודעים מבחינת טכניקות, הדנ"א שאדם מפזר סביבו דנ"א שאנחנו בכלל לא צריכים לבקש את רשותו כדי לאסוף אותו. לוקחים את הדנ"א של האח הצעיר המתבגר ומגלים בינגו. התאמה מלאה. אכן, אותו נער, כשמטיחים בו את דגימת ה-DNA, מודה, אומר, אני הייתי שיכור, אני עליתי על הגשר, זרקתי את הלבנה, בכלל לא נתתי את דעתי על זה, הוא מורשע בהריגה ונידון לשש שנות מאסר. אנחנו מבינים שיש לנו אמצעי חקירתי חדש, בואו לא נחפש את העבריין, בואו נחפש את קרובי המשפחה שלו. לכל אחד מאיתנו. יש קרובי משפחה, יש סצנה שאני מאוד אוהבת, בסרט שנקרא מלך האריות. יש את המלך מופסה, האריה, הראוי, האיכותי, המלך, כולו יפה מבפנים ומבחוץ. ולידו האח סקר, כולו רוע וכיעור מבפנים ומבחוץ, הוא רק כל הזמן חורש מזימות, עושה דברים רעים. באחד הימים האלה, כשסקר שוב חורש את המזימות שלו, ומופסה כולו מיואש מאחיו, בא אליו היועץ האישי שלו, התוכי, ואומר לו, עזוב. בכל משפחה יש אחד כזה, אצלי אפילו שניים. כלומר, אצל כל אחד ואחד מאיתנו, אם זה לא בגרעין המיידי הקרוב, האחים, ההורים, קצת יותר רחוק, יש אחד כזה. והיום תחשבו, שכאשר יש לנו מאגרי מידע על עבריינים, אנחנו לא מחזיקים רק את המידע על העבריין, אנחנו למעשה מחזיקים גם את המידע של כל אחד ואחד מקרובי המשפחה שלו, בדרגת הקרבה היחסית. קרובה. כל חטאם של אותם בני משפחה זה שהם פשוט נולדו לאותו קרוב. באנגלית אומרים היום Don't do the crime if your brother is doing the time. אם אח שלך בכלא תימנע מהעבירה. תודה רבה לכם.